אתכם, השם עליכם תחיו. אני רוצה לדבר איתכם על דבר מאוד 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 חשוב. מאוד חשוב שמי שלומד את הדף היומי, אז יכול לראות אותו בדף היומי. אבל הוא חשוב גם מי שלא לומד את הדף היומי. יש בתחילת מסכת ברכות, שני סיפורים מאוד משמעותיים שבאמת צריך להבין ולהתבונן בהם. אחד, זה הסיפור שהגמרא מביאה על מפיבושת. מי זה היה מפיבושת? בפועל היה הבן של יונתן, הנכד של שאול המלך. הגמרא אומרת על הפסוק לדוד, שומרה נפשי כחסיד אני, למה דוד היה חסיד? הגמרא מביאה כמה טעמים. טעם אחד, הגמרא אומרת, מפני שכל מלכי מזרח ומערב עסוקים בכבודם, ואני עסוק בלתאר אישה לבעלה. דבר שני, אומרת הגמרא, למה נקרא דוד המלך חסיד? נקרא לכם מה שאומרת הגמרא. ולא עוד, אלא כל מה שאני עושה, אני נמלח במפיבושת רבי. ואומר לו מפיבושת, רבי, יפה דנתי, יפה חייבתי, יפה זיקיתי, יפה תיהרתי, יפה תימתי, ולא בושתי. למה לא בושתי? כי לפעמים, מפיבושת היה אומר לו, יפה, כן. לפעמים היה אומר לו, לא, לא יפה. טעית, כן? עכשיו תזכרו, דוד המלך הוא המלך, נכון? ומפיבושת, הוא עורך על שולחנו. מפיבושת הרי היה הנכד של שאול, ששאול רדף את דוד. רדף את דוד. רדף אותו. ודוד קרא לו והביא אותו חזרה אל ירושלים והשיב לו את נחלת אבותיו ואמר לו, אתה תאכל על שולחני. מה שולחני? יושב ויוכל על שולחן המלך. כן? ולמה זה כל כך חשוב? כדי שהעם יראו שדוד לא נוקם בבית שאול, אלא הוא מקרב את בית שאול. מקרב אותם. כן? והגמרא אומרת שהוא... אמר רבי יהושע בר עדר אבידי, מה יקרא? מאיפה לומדים את זה? ואדברה בעדותיך נגד מלאכים ולא אבוש. תנא לא מפיבוש את שמו, אלא איש בוש את שמו. ולמה נקרא שמו מפיבוש את שהיה מבייש פני דוד בהלכה? כי לפעמים מה לעשות? דוד, שהיה דבק בתורה, כתוב, הגמרא אומרת שהיה קם בחצות לילה ועוסק בתורה, וממש לא היה נותן, לא, מתן שנת לעיניי לאף הפי תנומה. היה לומד תורה בהתמדה גדולה. עם זאת, מפיבושת היה יותר גדול ממנו. כן, אומרת הגמרא, לפיכך זכה דוד ויצא ממנו כלאב, ואבא רבי יוחנן לא כלאב שמו, לדניאל שמו, ולם נקרא שמו כלאב, שהיה מחלים פני מפיבושת בהלכה, ועליו אמר שלמה חוכמתו, בני אם חכם לבך, ישמח ליבי גם אני, ואומר חכם בני ושמח ליבי, ואשיב החורפי דבר. מה זה חורפי? מי שמחרף אותי, נכון? מי זה חירף אותו? מפיבושת. אז גם רבו וגם החרף, גם מבייש אותו. למה מבייש אותו? מה, אי אפשר עד... בנחת. למה לבייש? ולמה כלאב צריך להחלים את פני מפיבושת בהלכה? למה להחלים? אפשר ללמוד בלי להחלים גם כן. אבל אנחנו יודעים שלא לאורך ימים נמשך החיבור הזה שבין מפיבושת לדוד, שבמרד אבשלום, זה היה שם אחד מהאנשים, ציווה, קראו לו, היה העבד של מפיבושת, שניסה לקלקל, והפריע. ומפיבושת רוצה ללכת יחד עם דוד, כשהוא גולה לעבר הירדן, הוא היה נכה. אומר לי, ציווה, תכן לי, אני רוצה ללכת יחד עם דוד, אני הולך איתו, בשעת צרה, גם כשהוא לא אמר לך, אני איתו.
ציבה אמר לו, חכה, זה. משאיר אותו, לא יכול ללכת לבד. והוא בא לדוד ואומר לו, בוא, אני אעזור לך. מפיבופת עכשיו אומר, שמח, הנה, סוף סוף דוד נופל, הנה עכשיו, ינקמו את כל נקמת בית שאול. דוד אומר ככה, אתה יודע מה? כל נחלת שאול תעבור אליך. מה קיבל דוד לשון הרע? אחר כך, כתוב, דוד חוזר. כשדוד חוזר, אז הוא אומר לו, צילה, למה לא באת? הוא אומר, אתה יודע שאני נכה, לא יכול ללכת. ואני ביקשתי מציבה שיקח אותי איתך, ועבדי רימני. רימה אותי. אני רציתי לבוא. הנה, תורה אלו, התגלחתי. הייתי בעבל כל הזמן שהיית ב... היית מעבר לירדן. אבל הגמרא הסתפק דוד, אמר לו, אתה יודע מה? חצי חצי, אתה וציבה, תחלקו את השדה. אומרת הגמרא, אמר רב, באותה שעה שאמר דוד, אתה וציבה תחלקו את השדה, יצאה בת קול ואמרה, רחבעם ויורבעם יחלקו את הממלכה. וממשיכה הגמרא ואומרת, אילו לא היה דוד מקבל לשון הרע, לא נחלקה הממלכה, ולא נחרב המקדש, ולא יוצאים לגלות. זאת אומרת, היה שם מתח, מתחת לשטח של בית שאול ובית... זה סיפור אחד. סיפור שני, יש בהמשך הגמרא, דומה. אנחנו יודעים ששלמה היה חכם מכל אדם אשר על פני האדמה, נכון? אומרת הגמרא, למה רב חייא בר עמי, משמי דאולה, לעולם ידור אדם במקום רבו, שכל זמן ששמעי בן גרה קיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. אז מי זה רבו של שלמה? שמעי בן גרה. מי זה שמעי בן גרה? שמעי בן גרה, כשדוד בורח מאבשלום, אז הוא אומר לו, צא, צא איש אדמים. הנה, השם הקדוש ברוך הוא מחזיר על ראשך את כל דמי בית שאול. וזרוק עליו אבנים. ואבישי אומר, אני הולך להסיר את ראש הכלב המת. אומר לו, לא, אל תעשה לו כלום. כשדוד חוזר, אז הוא בא לקבל את פניו וכסליחה וזה, אומר לו, יואב, מה זה מתחנף פה עכשיו? הוא זרק עלינו אבנים, הוא עכשיו מתחנף. אומר לו, לא, אל תעשה כלום. אולי השם אמר לו, כלל. מה כלל? מה שם? וזה את המלך, מה השם? מורד המלכות. מה זה השם אמר כלל? דוד חוזר לירושלים, ולא עושה לו כלום. זה שמעי בן גרה. אבל לשלמה המצווה אומר לו, אל תנקהו. אל תנקה אותו. שלמה קורא לשמעי בן גרה, אומר, תבוא, אתה לא יוצא מירושלים. תצא מירושלים, דמך בראשך. שמעי בן גרה יוצא מירושלים, ואז שולח את בני אבן ידע להרוג אותו. שלמה הורג את שמעי בן גרה. שמעי בן גרה, רבו של שלמה, ככה? אם שלמה חכם מכל האדם, אז איפה שמי? חכם על חכמים, אה? מה קורה פה? מה צריך להבין? וגם כן, אם הוא רבו, אז... אפשר לישר טיפת האדורים, אפשר לא לזרוק אבנים, אפשר לא לזרוק אפר, דבר חכמים, בנחת נשמעים. חייב לזרוק אבנים? מה? הוא הרג אותו. שלח את שמיניה שהרג אותו. הגמרא אומרת, מה קרה מזה שהוא הרג את שמעי בן גרה? כל זמן ששמעי בן גרה קיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. זאת אומרת, ביום שהוא הרג את שמעי בן גרה, אז מה קרה? התחתן עם בת פרעה. התחתן עם בת פרעה, אז מה קרה? אומרת הגמרא, ביום שנשא שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל ונעץ קנה בים
ועליו נבנה כרך גדול של רומי. זאת אומרת, פה מתחיל החורבן של הבית השני. אז אם מפיבושת מתחיל החורבן של הבית הראשון, הסכסוך עם מפיבושת מביא את החורבן של הבית הראשון, הסכסוך עם שמעי מביא את החורבן של הבית השני. כי כנראה שזה לא היה גיור מקשהו. כתוב שביום הראשון ששלמה היה צריך להקריב את הקורבן התמיד בבית המקדש, הרי הוא התחתן ביום חנוכת המקדש. כתוב שתמיד קרב בשלוש שעות, אומרת הגמרא, למה? כי באותו יום, מה, אומרת, מה, הוא יקום על הבוקר בנץ, תפילה וזה, התחתנו עכשיו, שבעת ימי משתה, אני צריכה קצת ליהנות מבעלי. הלכה, סגרה לו את כל החלונות, את כל הווילונות, שמה זה, אמר לו, לילה, עוד לילה, מה אתה דואג? כולם מחכים, והפתיחות של בית המקדש מתחת לשולחנו, של ראשו של... עד שבאה אימא שלו, ופותחת את הדלת ומאירה אותו, אומרת לו, מה אתה ישן? מחכים לך, בית מקדש, כולם, הכהנים, עוד לילה, איזה לילה? תולשת את הווילונות השחורים, אומרת לו, תראה כבר, שלוש שעות. אשר ישרתו אמו. מה בריא, מה בן בטני. אז זו הייתה בת פרעה, כן? שהתחתן איתה. ביום החתונה הראשון, ביום חנוכת המקדש. אבל להבין את העומק, מה הסיפור פה? מה הסיפור של בית שאול? למה בית שאול כל כך חכמים? יש חוכמה מיוחדת לבית שאול. אין ספק. זו חוכמה מיוחדת. יותר חכמים מדוד, יותר חכמים משלמה. אז ראיתי פעם פירוש אומר, שאומר שכתוב על, על בני בנימין, שהיו איתר יד ימינו, קולע באבן אל חוט השערה ולא יחתי. כישרון כזה. בום, כן? מישהו מאיתנו יודע איך עושים את זה? אבל לא רק בצד פיזי, אלא גם בצד רוחני. יודעים לכוון באבן אל חוט השערה, בהלכה, ולא יחתי. מאיפה זה בא להם? מאיפה בא להם הדבר הזה? אז אומרים שזה הגיע מאוויר הארץ, בנימין נולד בארץ ישראל, נכון? אוויר הארץ ישראל, מחכים. אבל כל אחד יודע שהמיוחד של בני בנימין זה ההבטחה שאומר משה, נכון? מה הברכה של בנימין? בין כתפיו שכן. השכינה, בנימין זה הויטרוף. בבוקר יאכל עד, וערב חלק שלל. זה אחד, והשני, זה בין כתפיו שכן. מה זה בין כתפיו שכן? שהשכינה שורה בחלקו של בנימין, שבית המקדש, קודש הקודשים, וההיכל, והקודש, ההיכל היה בחלקו של בנימין, והמזבח החיצון היה בחלקו של יהודה, והעזרות. מקום השכינה הוא בנחלתו של בנימין. ספר התורה נמצא, קודש הקודשים, לוחות נמצאים בנחלת בנימין. זה הכוח של בנימין, לכוון לאמיתה של תורה. אבל בנימין בלי יהודה לא מצליח. לא מצליח, זה שאול. לא מצליח. צריך את יהודה שיודע להישמע לשאול. לבני בנימין. וזה מה שדוד אומר, שומרה נפשי כחסד אני. שאם הוא נשמע לו, אז הוא זוכה שהבנים שלו גם כן יהיה להם את החיבור הזה.
גם הגבורה של יהודה, וגם המלכות של יהודה, וגם החוכמה של בני שאול. הראיה, שדוד המלך היה קולע באבן חוט השערה ולא יחטי. הוא לוקח את הכישרון של, של שאול, והוא מיישם אותו בעצמו. עם גוליאת, נכון? וכתוב, וכששלמה שומע לשמי, הוא לא נושא את בת פרעה. זאת אומרת, הוא יודע ליישם את התורה של שמי, להיכנע למיוחד של בני בנימין. וזה מה שהיה בפורים, מה היה בפורים? מרדכי בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. מה בן שמעי? הרי כמה דורות היה, חוץ משמעי ויאיר, היו עוד כמה אנשים בדרך, נכון? למה מזכירים אותם? כי הם מאוד משמעותיים למרדכי. מרדכי צמח מהם, יודע לכוון על האמת. עם הגבורה, איש יהודי, איש ימיני. אתה מחבר את שניהם, אתה מביא גאולה לעולם. זה הסוד. ככה מביאים גאולה לעולם. לדעת לחבר את שני הדברים האלה. וזה בדיוק הנבואה של יחזקאל המפורסמת, שככה קראנו בהפטרה של ויגש. מאוד, כולנו מכירים אותה, כן? שאומר השם, תיקח את עץ יהודה ואת עץ אפרים, תחבר אותם יחד, כשאתה מחבר אותם, מביא ברכה. הנה, נקרא לכם את הפסוק. וידבר אדוני אלה למוק, ואתה באדם קח לך עץ אחד, וכתוב עליו ליהודה ובני ישראל חבריו. הוא לוקח עץ אחד, וכתוב עליו ליוסף, עץ אפרים, וכל בני ישראל חבריו, וקרב אותם אחד על אחד. לך, לעץ אחד, ויהיו לאחדים בידיך. כשאתה יאמרו עליך, בני עמך למור, אלא תגיד לנו, מה אלה לך? דבר עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את אפרים, יוסף אשר ביד אפרים, בשבטי ישראל חבריו, ותתי אותם עליו את עץ יהודה, ועשיתם לעץ אחד, ויהיו אחד בידי. והמשמעות היא, ודיבר עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הוגים אשר לאחו שם, וקיבצתי אותם מסביב, והבאתי אותם על אדמתם, ועשיתי אותם לגוי אחד בארץ, בערי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם, למלך, ולא יהיו עוד לשני הגויים, ולא יחצו לשני המלכות עוד, ולא יתאמו עוד בגלוליהם, וכשקוציהם כל פשעיהם, והושעתי אותם מכל מושבותיהם אשר חטאו בהם, וטיהרתי אותם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים. בהמשך, בהמשך זה העשי, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם, ומשפטה ילכו, וחקותה ישמורו ועשו אותם. למה? כי הם מחברים את, את בני רחל עם בני לאה. את התורה של בני רחל עם, עם ההנהגה של בני לאה. וישבו על הארץ כשנתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו בה, אבותיכם, וישבו עליה אמא ובניהם, ובני בניהם עד עולם, ודוד עבדי נשיא להם לעולם, וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים והרבתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם, וידעו הגויים, כי אני אדוני מקדש את ישראל, בהיות מקדשי בתוכם לעולם. זה כשאתה מחבר אותם. כשאתה מחבר אותם, יוסף וכל בית, כל מי שאיתו, זאת אומרת, כל האחים שלו. יוסף, עץ אפרים וכל בית ישראל חבריו. יוסף ובנימין הם שני אחים, נכון, אתה צודק. אבל אפרים הוא הזה שמחבר את יהודה ויגש, נכון? הוא מחבר את יהודה ואת יוסף. זה הכוח של בנימין, לחבר את שניהם. זה מה שיונתן מנסה לעשות, לחבר את אבא שלו ואת דוד. ולהפך, כשהם לא מצליחים, זה פלגש בגבעה. פלגש בגבעה זה לוותר את עם ישראל לחתיכות. מלחמת אחים שלא הייתה כדוגמתה. כשהם לא עושים את תפקידם, בני בנימין. כשהם עושים את תפקידם, בחיר האלוקים. אז לא בחינם זה מופיע ממש בתחילת ספר מסכת ברכות, כדי ללמד אותנו את היסוד הזה. את היסוד הזה ש... תורה הכי מדויקת שיש,
הכי מדויקת שיש, של, שמקורה מקודש הקודשים. זאת אומרת, זה לא רק שה... קודש הקודשים נמצא בנחלת בנימין, אלא כל השבט הוא נמצא בקודש הקודשים. כל השבט נמצא במקום הזה של התורה, שהיא כמו שניתנה מהר סיני. ממש, בשלמותה. ובא שלמה בחוכמתו ודוד בתורתו, והם, כשהם מחוברים לתורה הזאת, זה, וידעו הגויים, כי אני השם, בית מקדשי בתוכם לעולם. אבל כשעם ישראל מפסיד את הנקודה הזאת, אז זה אסון. כשדוד זורק את מפיבושת, נגזר חורבן הבית הראשון. יקחו עוד הרבה שנים עד שזה יקרה. כן? יותר מ-400 שנה, אבל באותו רגע שאתה פיצלת אותם, פצלה הממלכה, זה כבר מעשה חורבן. בא נגזר, גזרת החורבן. כששלמה זורק את שמעי בן גרה, באותו רגע נקבע חורבן בית שני. ללמדך, שאתה רוצה את בית שלישי, מה אתה צריך לעשות? לחבר את, התורה הגדולה של בני רחל. את התורה הגדולה שלהם, את התורה של בני בנימין. עם התורה של יהודה. איש יהודי ואיש ימיני. ביחד, אתה מחריב את אמן, אתה מפרק את כל הרשעה, ואתה מביא גולה לעם ישראל, אתה בונה את הבית. כך נבנה הבית השני. הבית השני נבנה מהחיבור. וכשדוד היה עם שמעי, עם מפיבושת, מהכוח הזה הכל נבנה. כשזה מתפרק, הכל נהרס. אתה באמת צריך לזכור את זה. אם אנחנו נזכה באמת לחבר את המלכות עם התורה, זה הגאולה. לחבר את המלכות עם התורה. זה בחירות. מה זה בחירות? אנחנו עכשיו עושים פרסומת לבחירות. יש בחירות עוד מעט. מה אתם צריכים לבחור? דבר שמחבר את המלכות עם התורה. אומרים שזה תפארת ומלכות. תורה היא תפארת. כל שהיא תפארת לעושה ותפארת למן האדם. לחבר את התורה עם המלכות. לחבר את התורה עם המלכות, נביאים גאולה לעולם. זהו, אחיי ורעיי. אני קצת נאלץ לקצר, כי מחכים לאיזו חתונה. יהיה רצון שנזכה כולנו באמת ללמוד ממה שהגמרא רוצה ללמד אותנו, ולצליח לתקן ולחבר את בית ישראל, והיו לאחדים בידיך. אמן ואמן.